טובים. אז אנחנו בעצם הולכים לדבר על המערכת המלצות שאנחנו בונים בלושה. תחשבו שבסופו של דבר הלקוחות שמשתמשים בלושה אלה אנשי מחירות, שלמה הם משתמשים בלושה? המטרה שלהם היא לקצר את תהליך המחירה ולמצוא את הלידים הרלוונטיים. אנחנו על מנת להמשיך לענות על האתגר הזה, אנחנו מפתחים מערכת המלצות, תנסו להיזכר בכמות הפעמים שנכנסתם לנטפליקס וקיבלתם איזושהי המלצה על סרט שכלל הטעם שלכם. ככה גם אנחנו מאמינים שאנחנו מכירים את הדאטה של היוזרים שלנו מספיק טוב, על מנת לייצר לאותם אנשי מחירות לידים, שבסופו של דבר ישפרו להם את הביצועים. אז כשמדברים על מערכת המלצות שכזו, חלק מאוד מאוד מרכזי זה הפייפליין הדאטאי. בעצם הפייפליין הדאטאי במערכת הזו מורכב מכל החלקים שלוקחים את הדאטה של הקונטקט והדאטה של הקומפני, שאלה האסטים שלנו בלושה, מעבירים אותם איזשהו תהליך ויקטור לאיזשהו דאטאבייס וקטורי, במקרה הזה Elasticsearch, ומאפשרים חיפוש מבוסס סימילריטי. אז בהרצאה הקרובה אנחנו הולכים ככה באמת להתרכז בכל הרכיבים של הפייפליינים הדאטאיים האלה, ובחיבוריות באלסטיק, ולראות איך אלסטיק עובד כווקטור DB. אז מבחינת האג'נדה שלנו, אנחנו נדבר טיפה על סוגים של מערכות המלצה, נדבר טיפה על הדאטה לייק של לושה ואיך ה-recommendation pipeline מתקשר אליו. לאחר מכן אנחנו נצלול לכל הרכיבים הדאטאיים בפייפליין הזה, שהם כוללים את בחירת הפיצ'רים, את כל הנושא של טקסט אמבדינג, שגם עידו דיבר עליו קצת, ומה אנחנו עושים עם הוקטורים, איך אנחנו עושים להם פוסט-פרוססינג לאחר מכן. ואז נגיע בעצם לחלק של Elasticsearch, נדבר טיפה על KNN, על AgenSW, שזה למעשה האלגוריתם שמאפשר לנו לעשות חיפושים וקטוריים על דאטה-סט גדול. נדבר טיפה על כיוונונים שאנחנו עושים לפני עלייה לפרודקשן, במידה וישאר זמן, תראו איזושהי דוגמה נחמדה עם ייצוג גרפי, ונדבר על ה-main takeaways מכל ההרצאה הזאת. אז קצת עליי ככה לפני שמתחילים, אז אני גיא, בהייטק בערך כבר עשור, יצא לי ככה לעבוד במגוון חברות, מגוון תפקידים. ב3.5 שנים האחרונות אני בלושה, התחלתי ככה מעולמות הפול סטאק ולאט לאט התגלגלתי לתפקידי דאטה. בשנה האחרונה אני מוביל צוות של דאטה אנג'ינירינג, שבין היתר גם כן אחראי לכל התהליך של בניית הפייפליין הדאטאי לרקומנדיישן. מעבר לזה, אני סטודנט לתואר שני בדאטה סייאנס, ובאמת ככה נהנה מכל רגע לשלב בין העולמות האלה. אז אחרי שאנחנו טיפה מכירים, נגיע לעיקר, ונתחיל מבעצם סוגי של מערכות המלצה. אז יש שני סוגי עיקריים. הסוג הראשון זה מערכת מבוססת אייטמים. זאת אומרת שצריכה להיות חפיפה מאוד מאוד גדולה בין היוזרים לבין האייטמים של אותה מערכת. בסדר? בנוסף, משהו שמאוד מאוד חשוב, זה שהמערכת במקרה הזה היא לא צריכה להבין למה האייטמים הולכים ביחד, היא רק צריכה לדעת שהם נרכשים ביחד. לצורך העניין, ספוטיפיי ונטפליקס מאמצים את המודל הזה. תחשבו שיש קבוצה של אנשים שיש להם טעם מאוד דומה בשירים מסוימים. ברגע שאחד האנשים מאותה קבוצה עכשיו יאזין לאיזשהו שיר חדש, כל אותם אנשים ששייכים לקבוצה הזאת יקבלו על ההמלצה הזאת, מאחר והם חולקים את אותו טעם. סוג שונה זה בעצם מערכות מבוססות תוכן. אז פה בעצם המערכת יודעת להמליץ על סמך הקשר בין הפיצ'רים עצמם. ניקח איזושהי דוגמה ונניח שיש איזושהי חנות שמוכרת אוזניות אלחוטיות של חברה מסוימת, ולאט לאט המערכת לומדת שמי שקונה את האוזניות האלה נוהג גם כן לקנות איזשהו קייס שמגן על האוזניות. המודל מאחורי הקלעים מסיק למעשה שהאוזניות האלה אולי הן טיפה שבירות וצריך להגן עליהם עם איזשהו כיסוי, וברגע שעכשיו יוצא איזשהו סוג חדש של אותם אוזניות, המערכת לבד כבר, עוד מבלי שמישהו בכלל רכש את האוזניות החדשות, תדע להמליץ לו לקנות את הכיסוי הזה. אז אנחנו למעשה בלושה משתמשים באמת במודל השני, במערכות מבוססות תוכן, מגוון סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה ככה זה שבאמת יש לנו הרבה פיצ'רים עשירים, כמו ג'וב טייטל, סניוריטי, גודל חברה, תעשייה של החברה, שאנחנו יכולים להפיק מהם הרבה אינסייטים. מנגד לזה, יש לנו חפיפה קטנה בין הפריטים שלנו, שזה קונטקטים לכמות היוזרים. תחשבו כמה קונטקטים יש לכם בחוץ בשוק העבודה, לעומת יוזרים שמשתמשים בפלטפורמות SaaS. מעבר לזה, אנחנו יודעים למעשה לספק אלמנט של פרסונליזציה. אם יש לי איזשהו איש מחירות שמעוניין באיזשהו CTO מנטפליקס לצורך העניין, אני אדע על סמך המאפיינים האלה להמליץ לו על קונטקטים זהים.
וכמובן יש פה אלמנט של סקייל, מאחר ואנחנו כל הזמן מכניסים למעשה דאטה חדש, כל עוד הדאטה הזה מכיל את אותם פיצ'רים, אנחנו נוכל להכניס אותו יחסית בקלות למערכת. אז על מנת רגע להבין איך המערכת ההמלצות שאני מדבר עליה, מתקשר ל-recommendation pipeline שלנו, אנחנו צריכים שנייה רגע לצאת מה שנקרא למרפסת, ולהסתכל מלמעלה ולהבין בכלל מה קיים בדאטה לייק של לושה. אז למעשה, הדאטה לייק שלנו מנוהל על גבי דאטאבריקס, כל התהליכים הדאטאיים שלנו רצים על דאטאבריקס, ואנחנו משתמשים באמזון S3 לאחסון. הדאטה שמאוחסן שם זה גם דאטה שהוא structured ודאטה שהוא unstructured בכל מיני צורות. יש לנו פורמטים של טקסט, של תמונות, של אודיו. בסופו של דבר, כמו שציינו בהתחלה, אנחנו מנגישים דאטה של קונטקטים ושל חברות, ולכן יש לנו פייפליינים דאטאיים שרצים על בסיס יומי ומשנים דאטה, מעבירים את הדאטה הזה הרבה תהליכים, שבסופו של דבר מתנקזים ב-I-Level ככה לשתי טבלאות עיקריות, טבלאות של קונטקטס וטבלאות של קומפניז. אז אפשר לראות פה באילוסטרציה שמאחוריי את הדבר הזה בצורה מאוד אבסטרקטית. יש לנו איזשהו raw data שנכנס למערכת, שזה יכול להיות קבצי JSON, קבצי פרקט. המידע הזה מונחת לטבלאות אופטימליות שהן טבלאות ברונז. לאחר מכן יש לנו טסקים שרצים בספארק על דאטאבריקס, מושכים את הדאטה הזה, מנרמלים אותו ומנקים אותו, כותבים אותם לטבלאות ביניים של סילבר, ובסופו של דבר טסקים דומים שמושכים את הדאטה, מתחילים לעשות עליו כל מיני אנליטיקות תוך כדי, לייצג אותו בתצורה גרפית על מנת להיות מסוגלים לקבל החלטות, משתמשים גם ב-LLM'ים וכותבים את הדברים האלה לטבלאות גולד. ה-recommendation pipeline שלנו, שזה אחד התהליכים שלמעשה צורך את הטבלאות האלה, משתמש בהם בתור input, מריץ עליו את השלבים שדיברנו עליהם, שזה feature extraction, embedding, vector processing, ובסופו של דבר מאנדקס את זה לאיזשהו אינדקס וקטורי על גבי Elasticsearch. אז בואו ככה באמת נצלול לכל הרכיבים הדאטאיים האלה, ונתחיל מה-feature extractions. אז כשמדברים על feature extractions, במימדים שלנו, הכוונה היא בעצם לקחת את אותו מידע טבלאי, ולזקק ממנו את הפיצ'רים שהם מעניינים אותו ליצירת אותו מודל המלצות. במקרה שלנו, אנחנו משתמשים פה בפיצ'רים כמו הג'וב טייטל של הבן אדם, הסניוריטי שלו, מאיזה לוקיישן הוא מגיע, אנחנו מסתכלים על החברה, לראות מה התעשייה של החברה, רצים על הדסקריפשן ומזקקים את המילות מפתח, אז אם בדוגמה פה לקחתי את ה-CTO מנטפליקס, אתם תראו פה כל מיני ערכים כמו סטרימינג ואנטרטיימנט, דברים שבאמת מאפיינים את נטפליקס. בנוסף, אנחנו לוקחים מידע כמו אינטנס, שזה בעצם נושאים שאותה חברה מתעניינת בהם, והופכים את הדבר הזה פשוט לטקסט, לאיזשהו מודל טקסט, איזשהו סטרינג. מה שחשוב לי מאוד להדגיש, שבסופו של דבר, החלק הזה של בחירת הפיצ'רים הנכונים, זה הדבר הכי חשוב בכל התהליך של בניית מערכת המלצה. לא משנה אם תשתמשו במודל אמבדינג שעידו תיאר פה עם המבוסס טרנספורמרים בארכיטקטורה הכי חדשה, או אם יהיה לכם איזשהו דאטאבייס וקטורי על סטרואידים. אם אתם לא תבחרו נכון את הפיצ'רים שלכם ותבינו את הדאטה שלכם, שום המלצה לא תהיה מספיק אפקטיבית. אז זה מוביל אותנו ככה לחלק הבא, שזה באמת אמבדינג וגם עידו נגע בזה. אז בעולמות שלנו הכוונה היא לקחת את אותו מודל טקסט שיצרנו, ופשוט לייצג אותו בייצוג נומרי, ייצוג וקטורי. הדבר הזה נעשה על ידי שימוש באיזשהו מודל אמבדינג גלובלי. במקרה שלנו אנחנו משתמשים באחד המודלים של Hugging Face, שמה שהוא יודע לעשות, הוא יודע להסתכל על הדאטה, בין אם זה טקסט או תמונות, בעצם ללכוד את הקונטנט שלו, לנקוד את המשמעות הסמנטית של הדאטה, ולהעביר אותו לייצוג הוקטורי. כאשר הוא לא רק מעביר אותו לוקטורים, הוא גם יודע שווקטורים, שהקרבה הסמנטית ביניהם היא חזקה, הם ימוקמו אחד ליד השני בסקאלה הוקטורית. הדבר הזה בעצם מאפשר לנו להרחיב את החיפושים שלנו מעולמות הטקסט לעולמות, לחפש ממש על פי תוכן, על סמך סמנטיקה, ולהשתמש במטריקות כמו בקוסיין סימילריטי. אז מה זה קוסיין סימילריטי? אני מחזיר אתכם ככה לאקדמיה כמה שנים אחורה או לתיכון את חלקכם. אז אני מזכיר שפונקציית הקוסינוס, פונקציה מחזורית, מקבלת את המקסימום שלה בזווית של 0, את המינימום בזווית של 180, ומקבלת את הערך 0 ב-90 מעלות. איך זה מתקשר בעצם לסימילריות של וקטורים? אז יש לנו פה איזשהו ציור נחמד, יש לנו פה וקטור שמתאר את התמונה גשם, ומצד שני עוד איזשהו וקטור שמייצג מטריה.
אז בעצם אנחנו מבינים שיש קרבה סמנטית מאוד מאוד גדולה בין שני הדברים האלה. כולנו יכולים בעצם לחשוב על משפטים שיכולים לשלב גשם ומטריה, נכון? ירד עליי גשם, אז הייתי צריך לפתוח מטריה, ולכן אנחנו מצפים שבאמת הזווית פה תהיה יחסית קטנה, ואם נלך לגרף, אנחנו נראה שקוסיין של 20 זה כמעט 1, ולכן הוקטורים האלה מאוד מאוד קרובים. לעומת זאת, אם אני אקח עכשיו איזושהי מילה רנדומלית, בננה, נכון? אני לא יכול לבוא ולהגיד, ירד עליי גשם, אז אכלתי בננה. אני יכול, אבל אין לזה כל כך משמעות. ולכן אנחנו מצפים שבמקרה הזה, הזווית ביניהם תהיה 90, הוקטורים יהיו אורתוגונליים, ומכאן אנחנו יכולים בעצם להסיק שאין ביניהם בעצם משמעות. קצת לעולמות שלנו ואיך זה בא לידי ביטוי, אז יש לי פה איזשהו וקטור שבעצם מתאר לי את ה-CTO מנטפליקס, ואני רוצה להשוות אותו לאיזשהו קונטקט אחר, שפה במקרה הזה זה ה-CTO של דיסני פלוס. אז דיסני פלוס ונטפליקס, מי שלא מכיר, אלה חברות מתחרות, הפיצ'רים ביניהם כמעט חופפים לגמרי, ולכן אני מצפה שהזווית ביניהם תהיה קטנה, והווקטורים האלה יהיו דומים אחד לשני. לעומת זאת, אם אני אשווה את אותו וקטור לאיזשהו פרסונה אחרת, שהוא בכלל נציג שירות לקוחות, מתעשיית הבריאות, אני מצפה שלא יהיו פיצ'רים חופפים, ולכן הזווית ביניהם תהיה קרובה ל-90, הוקטורים האלה אורתוגונליים, והם לא זהים בשום צורה. אז אחרי שדיברנו ככה על קוסיין סימילריטי ברגל אחת, אנחנו נעבור לחלק הבא, שזה בעצם החלק של הוקטור פרוססינג, שכולל שני תהליכים עיקריים. התהליך הראשון זה תהליך הטריינינג או הפיינטיונינג של הוקטורים שלנו, והתהליך השני זה האינפרנס פייפליין. אז מה הסיבה שאנחנו בכלל צריכים לעשות פיינטיונינג? הרי בסופו של דבר, המודלי אמבדינג הגדולים האלה מייצרים לנו כבר וקטורים, ואנחנו יכולים למעשה לעבוד איתם. הבעיה מתחילה שהם לא מבינים את הניואנסים הקטנים של הביזנס שלנו. תחשבו כמה כוח זה נותן לנו בעצם לקבל איזשהו פידבק ולסגור פידבק לופ מול הלקוחות שלנו ולהבין מהם האם ההמלצות שלנו מתאימות להם, ובמידה ולא, בעצם לבוא ולכוונן את הוקטורים כדי להתאים את המימד הפרסונלי הזה. וזה למעשה מה שאנחנו עושים. אנחנו לוקחים איזשהו דאטה סט שמייצג קונטקטים שדומים וקונטקטים שלא דומים, משתמשים בטכניקה שנקראת טריפלט לוס, וככה אנחנו בעצם יודעים לכוונן את הוקטור. אז אנחנו מעבירים את הדאטה סט הזה באותו תהליך של בחירת הפיצ'רים, אמבדינג, מכניסים אותה לאיזשהו רשת נוירונים שאחראית על האימון, והתוצר של הדבר הזה זה איזשהו מודל עם משקלים. בסופו של דבר אנחנו שומרים את המשקלים באיזשהו קובץ, ואז בתהליך יצירת הוקטורים על כל הדאטה עצמה, אנחנו פשוט, מה שנקרא, מכילים את זה, אנחנו טוענים את הרשת הזאת במוד של אינפרנס בלבד, הוקטורים שאנחנו לוקחים מהאגינג פייס, אנחנו מכניסים אותם לתוך הרשת, ואז בעצם הם מתאימים את עצמם לפי המשקלים, ויש לנו וקטורים מכווננים לצרכים של הביזנס שלנו. שקף שעמלתי עליו ככה לא מעט, אז ב-i-level באמת, יש לנו בכניסה לרשת הזאת את הוקטורים של הקונטקט והקומפניז, בשלב הזה כל אחד הוא בעל 728 ממדים, אנחנו מחברים אותם ל-1536 ממדים, לאחר מכן בהדרגתיות הרשת שלנו יודעת ללמוד את הפיצ'רים החזקים ולקמפרס אותה לאיזשהו וקטור אחוד של 512 ממדים. הדבר הזה הוא בסופו של דבר מאוד מאוד טוב ומשפר לנו את הפרפורמנס וגם נותן לנו בסופו של דבר לאנדקס יותר וקטורים על אלסטיק. אז הגענו ככה באמת לחלק של Elasticsearch כוקטור DB, אז בואו נתחיל. עידו נגע בזה קצת לפני, אבל נעשה פה איזושהי חזרה. בעצם Elasticsearch מאפשרים לנו להריץ KNN. מה זה KNN? בסופו של דבר יש לנו דאטה סט של וקטורים ויש לנו query וקטור. מתי שאנחנו מריצים שאילתת KNN, אנחנו בעצם מחפשים מתוך כל הדאטה סט שלנו את ה-K וקטורים שהכי קרובים מבחינה סמנטית לוקטור של ה-query שלנו. ב-Elasticsearch למעשה יש שתי דרכים להריץ KNN, אחד זה brute force והשני זה approximate KNN שנקרא ANN. brute force, כשמו כן הוא פשוט אומר לבוא ולעבור על כל הוקטורים בדאטה סט שלי, ובעצם סיבוכיות ריצה שכזו היא O של N. הדבר הזה הוא טוב כאשר הדאטה סטים שלנו הם יחסית קטנים, אבל לדאטה סטים כמו שלנו, שיש לנו במקרה הזה של האינדקס הוקטורי קרוב ל-150 מיליון וקטורים, הדבר הזה הוא לא ישים בשום צורה, ולכן אנחנו חייבים לעבור לשיטות של ANN. ANN בסופו של דבר הוא לא מסורק את כל הוקטורים, וככה אנחנו בעצם משלמים ב-accuracy מסוים לטובת פרפורמנס.
Elasticsearch בעצם מיישמים ANN באמצעות אלגוריתם שנקרא AgenSW, שתכף נרחיב עליו לעומק, אבל מה שאתם צריכים להבין שהאלגוריתם הזה זה אלגוריתם מבוסס גרף רב שכבתי, ולכן האינדוקס עצמו הוא גם כן לוקח יותר זמן מאשר ברוט פורס, כי בעצם בזמן האינדוקס אנחנו צריכים לבנות את הגרף הזה. אז על מנת ככה שבאמת נוכל ללמוד על AgenSW, אני לוקח אתכם צעד אחד אחורה לאלגוריתם שקדם לו, שנקרא NSW, שמבוסס על חיפוש חמדן קצת למי שמכיר. אז יש לנו פה איזשהו באמת גרף, הגרף הזה מתאר ערים בארצות הברית, עם קרבה גיאוגרפית ביניהם. אתם יכולים לראות מצד שמאל, יש לנו פה את החוף המערבי, מצד ימין חוף מזרחי, קצת אזורים של טקסס ואריזונה למי שמכיר, ואת מרכז אמריקה פחות או יותר. אנחנו רוצים עכשיו, הקווירי שלי רוצה למצוא את ניו יורק. אז איך בעצם האלגוריתם הזה עובד? הוא בוחר קודם כל איזושהי נקודה רנדומלית על הגרף, במקרה הזה בחרנו את לוס אנג'לס, ועכשיו בעצם האלגוריתם משווה גם את עצמו וגם את כל השכנים שלו, לקווירי שלו זה ניו יורק, הוא בעצם שואל מי יותר קרוב לניו יורק, סן חוזה, לוס אנג'לס, סן דייגו או לס וגאס. התשובה במקרה הזה היא כמובן לס וגאס, אז הוא קופץ לו לנוד הבא, וככה וככה חוזר חלילה עד שהוא מתקדם ובסופו של דבר מוצא את ניו יורק. אם נספור את כמות הפעולות שהיינו צריכים לעשות פה, אנחנו נספור את הקשתות של הגרף, יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5. בעצם 5 פעולות עד שהגענו לניו יורק. אז הדבר הזה הוא באמת טוב והוא יעיל לדאטה סטים שהם יחסית קטנים ובינוניים, אבל תחשבו מה היה קורה אם עכשיו היו נוספות לי פה עוד הרבה נקודות ועוד הרבה ערים, באיזשהו שלב הסיבוכיות פה מאוד מאוד מדרדרת ומגיעה כמעט לאור של N, ולכן יש את האלגוריתם שנקרא AgenSW, שבסופו של דבר הוא גם כן מבוסס על גרף, אבל זה גרף רב שכבתי, שמתחילים בעצם את החיפוש מהשכבה הגבוהה, וככל שעולים בשכבות יש פחות נקודות שמייצרים ככה קונקשנים יותר רחוקים בגרף, ובעצם נותנים לנו כל ירידה של שכבה, מה שנקרא לזרוק חלק מאוד מאוד רציני מהגרף, ובככה לשפר את הפרפורמנס ולדייק את החיפוש. אז נבין את זה באמצעות איזושהי דוגמה. אז במקרה שלנו באמת השכבה הראשונה של הגרף הזה מכילה 2 ערים שהם די קצוות רחוקים בגרף ומתחזקים קונקשנים רחוקים, לוס אנג'לס ושיקגו, שנותנים לנו לטייל ממש על 2 קצוות בגרף. השכבה השנייה זה בעצם שכבה שככה מתחזקת קשרים קצת יותר בינוני טווח, אז יש לנו פה כמו חוליות מקשרות בין לס וגאס ללוס אנג'לס, אבל שימו לב שאנחנו עדיין יכולים במעט אופים להגיע מסן פרנסיסקו לפילדלפיה שנמצאים בקצוות השונות. השכבה האחרונה היא בעצם זהה לחלוטין ל-NSW והיא כוללת את כל הצמתים בגרף. אז בואו נראה בעצם איך הדבר הזה עובד ואיך אנחנו מקצרים את החיפוש. אז על מנת באמת להשוות תפוחים לתפוחים, אני מתחיל עוד פעם מאותה נקודה רנדומלית של לוס אנג'לס, ואני בודק את השכן שלי, שבמקרה הזה זה שיקגו. ברגע שאני מגיע לשיקגו, אני רואה שכבר אין לי יותר שכנים אחרים למצות, ואני יורד לשכבה למטה. המעבר הזה של לרדת שכבה למטה הוא לא כרוך בשום פעולה, כי תחשבו שיש פה איזשהו פוינטר שמממש את ההתקשרות בין השכבות, ועכשיו אני בעצם בודק את השכנים שלי, ואני מגלה שפילדלפיה יותר קרובה, ממשיך הלאה, ואני נמצא בין שיקגו לניו יורק ומגיע לניו יורק. אז בואו נספור רגע את הפעולות, ואני מזכיר, אנחנו סופרים רק את הקווים השחורים, אז 1, 2, 3, ובעצם לפי האלגוריתם הזה קיצרתי מ5 פעולות ל3 פעולות. דמיינו לעצמכם כמה הדבר הזה משמעותי, שאנחנו מדברים על דאטה סטים שהם גדולים, על מיליונים של צמתים בגרף. אז כשמדברים על AgenSW, יש עוד פרמטר שהוא סופר חשוב, שצריך לכוונן אותו באמת בצורה יעילה, וזה ה-num candidates, או בשפה קצת יותר מקצועית למי שמכיר, EF Search. אז בואו נבין את זה בעצם באמצעות הבעיה שזה מייצר. כרגע בגרף שלי למעשה, הגרף הזה זה גרף של Job Titles, שמבוססים קרבה סמנטית. אני רוצה להגיע לצומת של Director of Data Science, בסדר? זה הצומת שמעניינת אותי, ונניח ואני מתחיל רנדומלית מה-CFO, ושימו לב שבשביל הפשטות כבר שמתי את הסקור ליד כל צומת, הסקור הזה זה בעצם כמה אני קרוב או כמה אני רחוק מהקווירי שלי, שזה Director of Data Science. אז בעצם אני מתחיל את הטיול שלי מפה, מה-CFO, עובר ל-VP Product, יורד שכבה.
ואז אני בודק מי יותר דומה, Director of Data Products או Head of Engineering. אני מזכיר, אני מחפש מי דומה ל-Director of Data Science, אז אני יורד עוד שכבה. ואז קורה משהו מעניין, תשימו לב. אני נמצא למעשה בנקודה הזאת, ואני שואל את עצמי, מי יותר דומה לצומת הזו של Director of Data Science? האם זה VP Product, האם זה Product Manager, או שזה Director of Data Products? התשובה תהיה ש-Director of Data Products הוא הכי דומה לקווירי שלי, ובעצם אני אעצר פה. האלגוריתם שלי נעצר פה, ואני לא אחזיר את התשובה המדויקת. נם קנדידט בסופו של דבר בא בדיוק לצבות את הנקודה הזאת ולפתור אותה. מספיק שאני עכשיו מריץ את אותו השאילתה עם נם קנדידט שווה ל-2, תראו בעצם איך זה משנה את התמונה. אז נם קנדידט שווה 2, זה פשוט אומר שיש לי איזשהו priority queue שמחזיק לי את הצמתים עם הסקור הכי גבוה לאותה נקודת זמן. מצד שמאל יש לי את הצומת עם הסקור הגבוה, ומצד ימין יש לי את הצומת עם הסקור היותר נמוך. אז אני שוב מתחיל את הטיול שלי על הגרף, עובר מ-CFO ל-VP Product, ושימו לב, CFO נדחק ימינה ו-VP Product הולך לקדמת הטור בגלל שהסקור שלו גבוה יותר. לאחר מכן אני נמצא עוד פעם בצומת הזאת, ואני אומר, מי יותר דומה? Director of Data Engineer או Director of Data Products? התשובה היא ככה, ובעצם Director of Data Products דוחף את ה-CFO ואת ה-VP Product לגמרי מהטור, וככה אני יורד ומטייל עד השכבה הזאת. ואז כמו שאמרנו מקודם, סיימתי למצות את הקשרים שלי, VP Product או Product Manager הוא לא יותר דומה מהצומת הנוכחית, ולכן מה שקורה עכשיו זה שאני חוזר חזרה, ומתחיל למצות את כל הקשרים של הצומת הזאת, של Head of Engineering. אז אני יורד לפה, ואז קורה משהו מעניין. אני מתחיל לשאול את עצמי, מי הכי דומה לקווירי שלי? VP R&D, VP Product או Director of Data Science? התשובה היא כמובן ש-Director of Data Science, ולכן כל המאזן של ה-Q שלי משתנה. Director of Data Science תופס את המקום הראשון, Director of Data Product נדחק. לאחר מכן אני ממשיך למצות את המסלול של הגרף, ואני מגיע גם כן לדאטה סיינס טים ליד, ובסופו של דבר ה-Q שלי מכיל את שני הערכים שהם באמת הכי מדויקים והכי זהים לקווירי שלי. אז מבחינת ככה takeaways בעולמות של AgenSW, אז אנחנו מבינים שזה איזשהו אלגוריתם שבסופו של דבר משתמש במבנה הרב-שכבתי שלו כדי לזרוק אזורים שהם לא רלוונטיים בגרף ולדייק את החיפוש. נם קנדידט זה בעצם פרמטר שמשפיע על רוחב החיפוש, על כמה רחב אני בעצם אעשה אקספלורציה על הגרף שלי. ערך גבוה של נם קנדידט יגרום לי לחפש יותר, למצוא יותר נודים עם אקיורסי יותר גבוה, ואני אשלם על כך בפרפורמנס, וערך נמוך יותר פשוט אומר שהחיפוש יהיה יותר צר, אני מקריב בעצם את האקיורסי שלי לעומת פרפורמנס. מבחינת איך שהדברים האלה ממומשים ב-Elasticsearch, אז כמובן כל מי שמכיר, Elasticsearch הוא נשען על ארכיטקטורה מבוזרת, ולכן האינדקס זה לא שהאינדקס הוא משוכפל עבור כל נוד, אלא להפך, כל שרד מכיל חלק מהאינדקס, ולכן במקרה שלנו כל שרד אמור להכיל חלק מהגרף עצמו. אז איך הדבר הזה עובד שיש איזושהי שאילתת KNN? אז למעשה, נניח ויש לי 4 שרדים, ויש לי שאילתת KNN עם נם קנדידט של 100, כל שרד ימצא את הטופ נם קנדידט שלו, ובסופו של דבר ימרג'ג' את הדבר הזה לאיזשהו שרד גלובלי, ואז מתוך כל ה-400 שהגענו אליהם, אנחנו נבחר את הטופ K שלנו, וזאת תהיה התוצאה שנחזיר. עוד משהו שממש חשוב רגע להגיד, שעל מנת שהחיפושים האלה בעצם יהיו יעילים, אנחנו חייבים לשמור לזיכרון, אנחנו חייבים לשמור לרם שלנו את כל הגרף עצמו. אז בעצם בלושה זאת הטופולוגיה של הקלאסטר של האלסטיק שלנו, יש לנו 4 נודים שתכף תבינו למה, יש לנו למעשה, כל אינסטנס הוא וקטור אופטימייז, שאני אומר שהוא וקטור אופטימייז, זה אומר שיש לו יחסית לאינסטנסים שמחפשים לחיפוש טקסטואליים, יש לו פחות איפ. בסדר? הסיבה היא שבסופו של דבר האיפ משמש לקאשינג של קוויריז, לפעולות כמו אגרגציות, וזה דברים שאנחנו פחות משתמשים בהם בחיפוש וקטורי. מצד שני, אנחנו מרוויחים יותר מקום ברם, באופיפ ממורי, שלשם אנחנו בעצם שומרים את הגרף שלנו. במקרה שלנו בעצם יש לנו 4 שרדים, ולכל שרד יש גם כן רפליקה, שזה אומר שבפועל אנחנו צריכים לשמור גם לשרד וגם לרפליקה את החלק שלו של הגרף. אז הפרמטרים שאנחנו מכווננים ברמת הסופטוור שלנו, זה קצת כמו שעידו דיבר על זה, אז quantization, בסופו של דבר הוקטור שלנו מיוצג בהתחלה
באמצעות 32 ביטים, קוונטיזציה שמנוהלת על ידי אלסטיק מאפשרת לנו לצמצם את הדבר הזה פי 4 ולייצג אותו אך ורק באמצעות 8 ביטים. משלמים על זה כמובן באקיורסי, אבל כמו שנאמר פה מקודם, בסדרי גודל זה באמת לא כזה משמעותי. ומצד שני זה חוסך לנו המון RAM, וכפי שאתם יודעים, RAM זה מצרך מאוד יקר. מעבר לזה, אנחנו משתמשים בארכיטקטורה של ספארק ובכמה וורקרים במקביל, יחד עם ה-Bulk API של Elasticsearch, ובעצם בתהליך האינדוקס, כל פעם אנחנו למעשה שולחים batch של 10,000 דוקומנט כפול מספר הוורקרים שלנו, ואנחנו ככה באמת סוחטים את אלסטיק עד הקצה ברמת האינדוקס, ועושים את זה בזמנים מאוד טובים. ופרמטר נוסף מאוד חשוב, בזמן האינדוקס אנחנו מדסבלים את ה-refresh interval, שמה שזה אומר שמסמכים חדשים שנכנסים לא יהיו סרצ'ביליים, הדבר הזה מבחינתנו הוא בסדר גמור, כי אנחנו מאנדקסים הכל על איזושהי סביבה צדדית בכל מקרה, ומי שיודע שבסופו של דבר מתי שיש הרבה פעולות אינדוקס, מאחורי הקלעים נוצרים הרבה סגמנטים באלסטיק, מה שמשפיע ומעט מאוד את הביצועים, מאחר ופעולה של יצירת סגמנט מייצרת הרבה CPU, memory ו-IO, ולכן אנחנו חוסכים את הדברים האלה. קצת כיוונונים אחרונים ברמת ההארדוור, בסופו של דבר אני צריך לדעת כמה נודים אני צריך שיהיו לי בקלאסטר, וזה איזשהו משחק של פרפורמנס לעומת עלות. אז אם משתמשים באמת אפילו דרך הקיבאנה ב-Disk Usage API של Elasticsearch, אנחנו יכולים רגע לראות מה הגודל של כל ה-KNN וקטורס שלנו, במקרה שלנו זה 315 ג'יגה-בייט, שאני אומר כל הוקטורים, זה אומר גם הוקטורים האורגינליים של ה-32 ביט וגם הוקטורים המקומפרסים. לכן אם נשתמש במשוואה הזאת, אנחנו נמצא שבסופו של דבר החלק של הוקטורים המקומפרסים בלבד הוא 63 ג'יגה-בייט, ואם נכפיל את זה פי 2, מאחר ויש לנו גם כן רפליקה, יהיה לנו 126. אז בסופו של דבר אני מזכיר, כל נוד יש לו 60 ג'יגה-בייט של RAM, מתוכם 45 ג'יגה-בייט אנחנו יכולים להשתמש, לשמור את הגרף, אבל כמובן שהיינו רוצים גם כן להשאיר ככה איזשהו מקדם ביטחון, ולשמר שם דברים שמיועדים למערכת הפעלה של אלסטיק, ודברים פנימיים של אלסטיק, ולכן בסופו של דבר אנחנו מגיעים לכמות של 3.9, שזה 4, ובמינימום אנחנו צריכים שיהיו לנו 4 נודים, כדי שכל הגרף ייכנס לקש. אז באמת עשינו לואו טסט על הדבר הזה, לואו טסט שערך 30 דקות, הטארגט לואוד שכיוונו אליו היה בין 5 ל-250 request per seconds, אתם גם תראו פיקים שהגיעו ל-300, מבחינת האופרציה שהרצנו, אז הרצנו שאילתות KNN בפרלל, בעצם עבדנו בבצ'ים רנדומליים, עבדנו עם בצ'ים של 10,000 וקטורים רנדומליים, על מנת שהאיפ לא יעשה קאשינג לתשובות, ונוכל באמת לבדוק את האינדקס הזה כמו שצריך. ואתם יכולים לראות פה שהחציון שלנו בערך 53 מיליסקנד, שזה אומר שעד חצי מהבקשות לקחו 53 מיליסקנד, והשאר מעבר, וגם אם נסתכל אפילו על ה-P99, אנחנו רואים שמדובר בערך ב-100 מיליסקנד, שאלה זמנים מעולים עבורנו. אפשר לראות שגם המטריקה של ה-JVM-EIP, אנחנו רואים שהוא עבד יפה, אבל הוא לא התאמץ יותר מדי, הגיע ככה עד למקסימום של 9.3 ג'יגה-בייט, מה שאומר שבאמת מבחינת garbage collection ו-memory management הכל עבד כמו שצריך, ויש פה שתי גרפים שבעצם משווים את ה-search rate לעומת ה-CPU utilization, אז אפשר לראות שגם בפיקים של 300 request per second, אפילו לא גרדנו את 40% של ה-CPU, כך שמבחינת חומרה אנחנו ממש בסדר. נעבור לאיזושהי דוגמה מהירה קצת שתראו גם קצת קוד וגם את הייצוג הגרפי של הדבר הזה. אז תשימו את עצמכם רגע בעצם בנעליים של איזשהו איש מחירות שמחפש אנשי מפתח טכנולוגיים בעולמות הסטרימינג והטלוויזיה. אז כנראה שאותו איש מחירות יפנה לקונטקטים כמו ה-CTO של נטפליקס, VP של HBO Max ואיזשהו VP טכנולוגי של אמזון פריים. מה שבעצם אנחנו עושים מאחורי הקלעים עם המידע הזה, אנחנו לוקחים את הוקטור של כל אחד מהם ועושים איזשהו ממוצע וקטורי, ועל סמך אותו צנטרואיד אנחנו עושים שאילתת KNN כדי לספק להם המלצות. אז ברמת הקוד זה נראה משהו כזה, יש לנו פה איזושהי פונקציה שכל מה שהיא עושה מקבלת קונקטור ל-Elasticsearch ואת ה-Doc IDs, ובסופו של דבר מחזירה את המסמכים שמכילים גם את הוקטור. ה-IDs כאלה נראים בצורה הזאת, כאשר למעשה החלק הימני
זה החלק של הפרסן, זה הפרסן ID, מה שנקרא CTO מנטפליקס, וזה ה-ID של הקמפני, במקרה הזה נטפליקס, HBO Max ואמזון פריים. לאחר מכן אנחנו מפעילים את הפונקציה הזאת שמחזירה לנו את הוקטור הממוצע, היא בעצם לוקחת את כל הוקטורים, מביאה לנו את החלק המעניין, ומשתמשת באיזושהי פונקציה של NumPy שפשוט מחשב את הממוצע הוקטורי ומחזירה לנו את התשובה. אז בואו נראה את הגרף של הדבר הזה. אז כפי שאתם רואים, בעצם קיבלתי, רגע סליחה, עוד משהו אחד קטן לפני הגרף. זו בעצם השאילתת KNN. בשאילתת KNN עצמה אנחנו למעשה מעבירים את הוקטור הממוצע. אנחנו מבקשים ש-K יהיה במקרה הזה שווה ל-10, שזה אומר שאני לא רוצה לקבל יותר מ-10 המלצות. נם קנדידטס, דיברנו לעומק מה זה אומר, במקרה הזה 200, ואני מוסיף פה עוד איזשהו פוסט פילטר, אני לא רוצה לקבל המלצות על קונטקטים מאותה חברה של האינפוטים שלי. אני לא רוצה לקבל המלצות על קונטקטים שעובדים בנטפליקס, או ב-HBO Max, או אמזון פריים. אז עכשיו אפשר רגע לחזור לגרף, ואתם יכולים לראות שבעצם במרכז הגרף יש את כל הפיצ'רים החופפים, קיבלנו משהו כמו 8 המלצות בעצם, אז אנחנו יכולים לראות שמתוך 8, 4 הם באמת גם כן CTO, הרוב המוחלט פה הוא מהתעשייה של אנטרטיימנט, כמו האינפוט שלנו, מבחינת לוקיישן, כולם מארצות הברית ומיונייטד סטייטס, סליחה, ומנורף אמריקה, מבחינת המחלקה של הקונטקט, Information Technology, זה השחקן המרכזי פה, לדעתי יש פה איזה Outlier אחד גם כן למעלה, כן? ומצד שני, אתם יכולים לראות שקיבלנו קונטקטים שעובדים בכמה וכמה חברות שונות, וזה כבר תוצאה של הכוונון של הוקטורים שלנו. אז יש פה גם שחקנים גדולים, כמו דיסני סטרימינג, פארמאונט ופיקוק, וגם כל מיני חברות שכנראה אותו איש מחירות לא היה מגיע אליהם ללא המלצה, שזה טובי, דלוקס, שהלכתי ובדקתי אותם ידנית. זהו, נחזור רגע למצגת ונדבר ככה על ה-takeaways מכל הדבר הזה. אז באמת, הדבר ככה שאני לוקח מכל התהליך הזה הכי הרבה, זה שבראש ובראשונה, לפני שניגשים לבנות מערכת כזו, חייבים להבין את הדאטה, חייבים להריץ אנליזות, שיאפשרו לנו בעצם לבחור את הפיצ'רים הכי רלוונטיים לאותה מערכת המלצות. שאנחנו בונים פייפליין כזה, אנחנו צריכים שהוא יהיה מספיק רובסטי, שהוא יכיל כל מיני תהליכים של דאטה אינטגריטי, שנוכל להכניס דאטה בצורה סקלבילית. אנחנו חייבים בעצם לייצר לנו מטריקות לפרודקשן, גם לנטר את הברזלים, מה שנקרא, את ה-DB עצמו, ולכוונן כל מיני פרמטרים כמו נם קנדידטס, להיות קשובים לרם שלנו, לראות שפתאום לא צריך להוסיף עוד hardware למערכת, ומצד שני אנחנו חייבים גם כן לספק כל מיני תהליכים שמבוססים איזשהו golden set, שבודקים ממש את הפרפורמנס של המודל שלנו, ודבר שהוא גם סופר סופר חשוב, לייצר איזשהו user feedback, לסגור פה איזשהו מעגל, לקבל פידבקים מהיוזר, לכוונן את ההמלצות שלנו שיתאימו להם, ובאמת אני חושב שאלה עיקרי הדברים. זהו, אשמח לדעת אם יש שאלות. אז כרגע, נשאלה פה שאלה כמה וקטורים בעצם אנחנו מאנדקסים, אז כרגע יש לנו 150 מיליון וקטורים, וזה הולך לעלות עוד. בסופו של דבר, החלק הזה מתאר את הדאטה פייפליין, מהצד השני יש איזשהו סרוויס שמכיל עוד לוגיקה עסקית, שהוא בעצם מבין, הוא מתייחס לקונטקטים שאותם יוזרים קנו, ועל סמך הקונטקטים בעצם שרכשנו, אנחנו יודעים לדייק את ההמלצות האלה, ועליהם אנחנו בעצם עושים מבקטרים אותם באינפוט, ואז אנחנו יודעים להביא המלצות שזהות אליהם, כן. אבל בסוף יש עוד איזשהו סרוויס שהוא המתשל של הדאטאבייס הזה. כן. HNSW, כן. אז אני חוזר רגע לשאלה, שאלו בעצם איך באלגוריתם של ה-HNSW הם מחליטים איך למדל את השכבות. אז בסוף באמת שהאלגוריתם הזה יעבוד כמו שצריך,
השכבות למעלה צריכות להכיל פחות נודים, כדי שיהיה אפשר באמת לקפץ בין אזורים שונים בגרף. בסופו של דבר יש איזושהי פונקציית הסתברות, שבשכבות למעלה היא שמה פחות צמתים, ובדרך כלל הדאטה פשוט מסתדר לבד, כי תחשוב שאתה מדבר על כמויות מאוד מאוד גדולות של דאטה, ההסתברות עכשיו שיהיו לך שני נקודות שהן קרובות בשכבה למעלה, הן די אפסיות, ויחד עם זאת עדיין אפשר לכוונן את זה באמצעות כאילו באמת תהליכים, נקודות אסטרטגיות בהתאם לדאטה שלך. מהמם. בעיקרון, תיאורטית כן, אבל יש לדעתי איזשהו חסימה, אולי החבר'ה מאלסטיק יכולים להגיד מה המקסימום, אני חושב שזה אולי 4,000 אם אני זוכר נכון, אבל בסוף זה נעצר, כן. לך על זה. אז פשוט חלק מסוים מהגרף לא היה בזיכרון, ברם עצמו, ואז בעצם שאילתות מסוימות היו פשוט לוקחות יותר זמן, נכון. כן, כן, כן. מהמם. מה האתגרים?